סבבה. היי, מה העניינים, מה שלומכם? כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין הראשון לשמיני ביולי 2017. מה שלומכם קודם כל? ותודה שאתם צופים במסרים האלה. אז מה יש לנו השבוע? קודם כל אנחנו מתחילים את החודש היום, הראשון ביולי, עם ירח במאזניים בצמוד ליופיטר. זה זמן מצוין ליהנות מהחיים, זה זמן מצוין להכיר תודה על זה שאנחנו פה, זה זמן מצוין להרחבת האופקים שלנו, ללמידה של דברים חדשים, דברים אידיאולוגיים, רוחניים. זה זמן מצוין ליהנות בחברתם של אנשים שאנחנו נהנים מחברתם, הרבה אוכל טוב, שתייה טובה, לחגוג את החיים. מה שכן, הפצוע המרפא של כיפת הכוכבים, הלא הוא חירון, מתחיל היום את נסיגתו שתימשך עד הרביעי בדצמבר, בין המעלה 28 של מזל דגים למעלה 24. קודם כל, כדי לבדוק אם הנסיגה של חירון משפיעה עליכם באופן יותר עוצמתי, שימו לב אם יש לכם במפת הלידה האישית כוכבים בין המעלות ה-24 ל-28 של דגים, ממול 24 עד 28 מעלות בתולה, ובצדדים 28 עד 24 מעלות תאומים או קשת. במידה וכן, הנסיגה הזאת תשפיע עליכם בצורה יותר עוצמתית. ולראיה, למשל, כל הלקוחות שמגיעים אליי בשבועיים האחרונים, הנסיגה הזאת מתיישבת להם או על הראש דרקון, או על השמש, או על החירון הלידתי שלהם. אנשים מרגישים את זה. מה זו בכלל הנסיגה הזאת? כמו כל נסיגה של כוכב, הנסיגה מאפשרת לנו לראות את הנושאים שהכוכב מבטא מזווית אחרת, מנקודת מבט שונה, בדרך שעדיין לא הסתכלנו עליה. כשאנחנו מדברים על הפצוע המרפא, על חירון, אנחנו מדברים על המקום שבו אנחנו מרגישים פצועים מאז שהכרנו את עצמנו, או לפחות כבר המון המון זמן, מקום שבו אנחנו מוחלשים וכואבים. יש במקום הזה גם הרבה ענווה והרבה חוכמה. כי בעצם בנגיעה הזאת בכאב אנחנו מכירים במגבלות האנושיות שלנו. אנחנו מכירים בכך שאנחנו לא מושלמים, לא עוצמתיים, ודאי וודאי לא מתוקנים, כפי שאומרים בקבלה, כפי שהיינו רוצים להרגיש או להיות. יש פה בעצם הזמנה לגעת בכאבים האלה מחדש, להסתכל עליהם בצורה שונה, כתוצאה מזה לקבל תובנות שטרם הבנו ולהירפא. להשאיר את הנושאים האלה מאחור, לנקז את הרעל הזה מתוך המערכת שלנו, מתוך הדם, ולהמשיך חופשיים קדימה. כשיש מעברי חירון שהם עוצמתיים במפה שלנו, אנחנו משחררים הרבה דברים שהם כבר לא רלוונטיים לעתיד שלנו, דברים שאולי היו חשובים ותמכו בנו בעבר, אבל עכשיו הם רק יוצרים עומס. עומס בחיינו, והם מעייפים יותר מנותנים לנו, וזה זמן שבו אנחנו צריכים להיפרד מהרבה זבל. להיפרד מהרבה זבל, וגם אם לזמן קצר בלבד, כלומר לפעמים אנחנו ממש צריכים לעזוב פרויקטים שהם אפילו חשובים לנו והם עדיין רלוונטיים לעתיד שלנו, אנחנו צריכים לעזוב אותם לפחות לזמן מה, כדי לקחת קצב יותר איטי, כדי לקחת זמן לנקות דברים, לרפא דברים, ובעצם להמשיך בקצב שהוא לא כזה מהיר, לא כזה עמוס, אבל הוא הרבה יותר מדויק לנו. אנחנו נשארים עם פחות, אבל עם פחות ששווה לנו יותר. אז הנסיגה הזאת עד הרביעי בדצמבר. אנחנו מגיעים לשני לחודש, שהוא יום הרבה יותר רגיש. הירח אומנם עדיין במאזניים, שזה כיף של ירח, אבל הוא נעמד במרובה, יוצר T-square לשבתאי ומרס, שנמצאים בשיא המולות בין שניהם בשמיים. מי שרוצה לשמוע יותר על המולות הזאת בין מרס לשבתאי, שיסתכל על הסרטון הקודם שלי משבוע שעבר, ויוכל להבין איך זה מרגיש ועל מה מדובר. הירח שנעמד שם בשני לחודש בעצם מתדלק את המולות הזאת, אנחנו יכולים לחוש אותה ביתר סט, וצריך לקחת איתנו צידה מיוחדת ליום הזה של עריכות רוח, של שמחת חיים, של קבלה עצמית, של סובלנות וסבלנות, ולא לתת לדרמה להשתולל בחיים שלנו. ברביעי לחודש ונוס נכנסת למזל תאומים. כל הנושאים הוונוסיאנים, הלוא הם אהבה, מערכות יחסים, סיפוק והכנסה,
עוברים לקצב הרבה יותר מהיר, למימד שהוא הרבה יותר שחלטני. באמת במימד החיובי פה אנחנו יכולים להתקדם קדימה ולתכנן דברים ולהכניס מימד של שכל לכל אותם נושאים שבדרך כלל מתנהלים על פי החושים שלנו. בצדדים הפחות חיוביים של זה, יש משהו שהוא קצת שטוח בתאומים. אני רוצה להבין את הכל ולדעת הכל, הרבה דברים מעניינים אותי בו זמנית. הסכנה פה היא שאני אתפזר על יותר מדי דברים ולא באמת אתקדם באף אחד מהם. ושבגלל שעניין אינטלקטואלי ואתגר אינטלקטואלי הם כה חשובים כשוונוס נמצאת בתאומים, שברגע שמשהו, כלומר אני אתעניין מהר בדברים, אתחבר אליהם מהר, אבל ברגע שמשהו יפסיק לעניין אותי, בום, הוא כבר יהיה פסה בעיניי ואני אצטרך לעבור למשהו חדש. בלי להישאר מספיק זמן במקום אחד. אז בזמן הזה חשוב להכניס מימד שכלי לתוך מערכות היחסים שלנו, הדרך שבה אנחנו מרוויחים כספים, לנצל את זה כדי ללמוד דברים חדשים בתחומים האלה. המרכיב התאומי מסייע לנו ללמוד ולהבין ובאמת להיות הרבה יותר הגיוניים במקומות האלה. אבל כן לחרוש את אותו שדה מספיק זמן כדי ליהנות מהפירות שלו ולא להתפזר על יותר מדי דברים בו זמנית. ב-5 לחודש בשעה טובה, מרס, כוכב האנרגיה הזכרית שלנו, נכנס למזל אריה. יוהו! הוא הראשון מבין כמה כוכבים שיכנסו החודש למזל אריה ויעשו את כולנו עליזים ושמחים יותר, אבל גם יהירים, גאים ובטוחים יותר בעצמנו. כשמרס, כוכב העשייה שלנו, באמת נכנס לאריה, אנחנו יכולים לצפות למרכיב של הרבה יותר רגש בתוך מה שאנחנו עושים, הרבה יותר הזדהות, הרבה יותר תחושה שמה שאנחנו מקדמים הוא חשוב לנו ומיוחד. אנחנו צריכים להיזהר, לא להצטייר כגאים מדי, כעירים, כבטוחים מדי בעצמנו. אבל כן, יש פה משהו מאוד אמיץ שנכנס לתוך העשייה שלנו ומאוד שמח. אנחנו בעצם נקראים לדגל, ומי שמחזק את זה מאוד זו גם וסטה, אותו אסטרואיד שקשור לאש הקדושה בחיינו, לדברים שהם חשובים לנו מכל, להקדשה שלנו למענם. והיא נעמדת על ראש הדרקון, תהיה בשיאה בשישי ביולי, וביחד הם שניהם קוראים לנו בעצם לדגל. הם קוראים לנו לקחת את הנושאים שחשובים לנו בחיים, שקדושים עבורנו, ולהשתתף באמת, ב-100% עם כל הלב, בעצם להאמין באור, להאמין בכך שהמעשים הקטנים שלנו משנים את העולם לטובה, ולעשות, לעשות עם כל הלב, ובעצם לשפר את חיינו, להגביר את האור בעולם. גם בעולם הפרטי שלנו, גם בעולם הציבורי, לשחק את התפקיד על במת חיינו עם הרבה שמחת חיים, עם הרבה תקווה ועם הרבה, עם מקום שהוא לא מתפשר והוא לא מפחד. הוא לא דוחה דברים יותר והוא לא מסתכל לצד השני, אלא הוא עושה דברים מתוך אמונה. מה שכן, כפי שאמרתי, יש פה סכנה שאנחנו נעשה דברים בצורה גדולה מדי, גאה מדי, בטוחה מדי. והסכנה הזאת גוברת כי בשישי ביולי אנחנו מגיעים לשיא של מרובע בין השמש ליופיטר. זה מצב שיכול לעשות אותנו אקסטרווגנדי מדי ולא מספיק דיסקרטים ולא מספיק מלאי טקט. אז חשוב מאוד שבתקופה הזאת אנחנו נשאר מציאותיים, נשאר שקולים, ונעשה דברים בצורה שהיא מלאה טקט, היא דיפלומטית והיא דיסקרטית. מה עוד יש לנו? בואו נציץ מאחורה בדף. כי תאמינו לי שזה הרבה גם בשבילי. כן. אוקיי. אז ככה. השביעי לחודש. השביעי לחודש הירח צמוד לשבתאי. בקשת, אמנם ירח בקשת הוא מאוד אופטימי, אבל הצמידות הזאת לשבתה יכולה לעשות אותנו דווקא חמורי סבר מהרגיל. אנחנו צריכים להיזהר במיוחד לא להיות צדקניים, לא להיות בטוחים שאנחנו צודקים, להבין שיש צורות מחשבה אחרות, שיש דרכים אחרות לעשות דברים. זה יכול להפרות אותנו,
אסור לנו להיות שופטים מדי, לא על עצמנו ולא על אחרים ביום הזה, להיות גמישים ולהיות מכילים וסובלניים. השמיני לחודש הוא יום של תדלוק אנרגטי לקראת הירח המלא בת שיעי לחודש. זה ירח שיהיה מלא בגדי, הוא יהיה צמוד לפלוטו ובמולות למרס. זה לא ירח מלא כיפי במיוחד או נחמד במיוחד, הוא יכול להביא איתו המון רגשות, שלא לומר סערת רגשות. אנחנו צריכים לשים לב לא להיות אובססיביים מדי אם דברים לא הולכים בדיוק כפי שהיינו רוצים שהם יהיו. אנחנו צריכים שוב לזכור להיות גמישים בימים האלה, לא להיכנס למריבות, לאימותים מיותרים. וזה בעצם ירח שקורא לנו לקחת אחריות, להתבגר, לעמוד בחוקים שאנחנו קבענו לעצמנו, ובמיוחד, במיוחד נוגע בתחומים של העשייה הציבורית שלנו, של הקריירה שלנו, של העבודה שלנו והתפקיד שאנחנו לוקחים אל מול אחרים. הגיע הזמן לשים שם איזשהו בסיס יציב שממנו אנחנו גדלים. הגיע הזמן להתבגר במקומות האלה, והגיע הזמן בעצם לעמוד במגבלות ובחוקים שאנחנו מציבים לעצמנו, ולא לזוז מהם מטר. זה מה שהירח הזה בא להגיד. עד פה בעצם לשבוע הזה, ללימודים של אסטרולוגיה התפתחותית, לייעוצים אישיים ולשיעורים פרטיים. כמובן שאתם מוזמנים לפנות אליי ואני אשמח מאוד לשמוע מכם. כל הפרטים שנמצאים בסוף הסרטון. אני שוב מודה לכם על ההקשבה ואני אשמח לשמוע תגובות על הסרטון הזה ואיך זה נוגע לכם בחייכם ושאלות בתגובות לסרטון. כמובן שאתם גם מוזמנים לשתף את זה ואני מאוד אודה לכם על כך. כאן בועז פיילר, שיהיה לנו שבוע מצוין, להתראות.